ארבעה קופים קפצו על המיטה, אחד נפל וקיבל מכה. אמא לרופא מיד התקשרה, הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. הם כבר קופים קופצים על המיטה. שלושה קופים קפצו על המיטה, אחד נפל וקיבל מכה. לרופא מיד התקשרה, הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. שני קופים קפצו על המיטה, אחד נפל וקיבל מכה. אמא לרופא מיד התקשרה, הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. על המיטה הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. קוף אחד קפץ על המיטה, הוא נפל וקיבל מכה. אמא לרופא מיד התקשרה, הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. Thank you.